כל אירוע שקורה בגוש, ששומעים שיש איזה תקרית, אז ישר הבטן מתכווצת, כי אתה יודע שאתה מכיר את כולם. זה אחד הדברים הנפלאים שהיו בגוש קטיף, ש... אחד הדברים באמת שאפיין את גוש קטיף זה שכולם באמת הכירו את כולם. לא היית צריך, זאת אומרת, לא מכיר רק את אנשי המושב שלך. אז כל, אם שומעים שיש איזה תקרית, אז ישר אומרים, אני מכיר, וישר אתה לא רוצה לשמוע כאילו למי. באופן כללי, גם השנתיים האלה היו מאוד מסיביות, כי זה כבר היה תקופה של קסאמים שנופלים. צה"ל בהתיישבות יערכו על בסיס הקו הביטחוני. חלק מהיישובים יעודפו. אחר כך הגזירה הזו, אז כל הזמן ההתעסקות פנים מול פנים וללכת ולהסתובב וכל מיני עסוקים בזה, ואז זה, היו שנים מאוד אינטנסיביות. זאת אומרת, זה לא גם שיכולנו ככה רק להיזכר ולכאוב, אלא היינו גם עסוקים מאוד באיפשהו לשרוד ולהתמודד עם מה שמחכה לנו. בגדול אני חושבת שהחיים היו חזקים מהכל, ואנשים לא עשו חשבונות לנסוע לנווה דקלים או מה. נסענו חופשי, לא עשינו חשבון, ניסע פחות, כי שם הם יותר מטווחים. די התנהל כרגיל. התפללנו וקיווינו שלא יקרה איזה אסון. שאלתי את עצמי איך אני ממשיכה לחיות במצב כזה, שאני כל רגע יכול ליפול עליי. והתשובה שאני נתתי לעצמי ושהרגיע אותי זה שאני מוכנה למות למען המקום ולמען ארץ ישראל, וזה באמת היה ככה, כי עד שלא אמרתי לעצמי את זה בכל, לא הייתה לי תשובה אחרת למה אני נשארת שם. זאת אומרת, תשובה הגיונית אחרת עם המקום מסוכן. וזהו, וזה מאוד הרגיע אותי. זאת אומרת, כך הייתי והייתי מאוד רגועה בידיעה הזו.